אי אפשר למצוא מעמד מבוסס לרוח כי אם באוויר האלוקי. הידיעה, הרגשה, הדמיון והחפץ והתנועות הפנימיות וחיצוניות שלהם, כולם מזקיקים את בני אדם שיהיו אלוקיים דווקא. אז ימצאו את מילואם, את יחוסם השווה והמניח את הדת. אם מעט פחות מגדולה זו יבקש לו אדם, הרי הוא מיד קרוב כספינה מוטרפת בים. תודה רבה. גלים סוערים מתנגדים זה לזה, ידריכהו תמיד מנוחה, מגל אל גל יטל ולא ידע שלב. אם יוכל לשקוע באיזה רפש עבה של גסות הרוח ואביות ההרגשה, יצלח לו למעט את אור חייו לאיזה משך זמן, עד שבקרבו ידמה שכבר מצא מנוח. אבל לא יארכו ימים, הרוח יחלץ ממסגרותיו והטירוף הכלאי יחל את פעולו בכל תוקף. מקום מנוחתנו הוא רק באלוקים. אבל האלוקות, הלא למעלה מכל המציאות אשר יוכל להיכנס בקרבנו ממנו איזה רגש ורעיון הוא, וכל מה שהוא למעלה מכל רגש ורעיון בנו, הוא לערכנו עין ואפס. ובעין ואפס לא תוכל הדעת לנוח. על כן ימצאו על פי הרוב תלמידי חכמים מבקשי אלוקים יגיעים ועייפים ברוח. שיעור שעבר שהרב דיבר על זה שצריך לחיות בלחץ ולנצל כל דקה, להפיק את המקסימום כל דקה. והרב מבין את זה במאמר עצמו של עצמו להלכה, נכון? לא בלי קשר. גם בלי קשר. בלי קשר. זה לא. אבל פה אני חושב שזה אחד המקורות הבולטים של אתם לא תמצאו בכלל. זה צריך לדעת, כמו שאמרתי לכם בתחילת הלימודים שלנו, רב קוק הוא גאון עולם, נביא קדוש, ומה שהוא אומר, הוא אומר דברים גדולים ונשגבים, ולא, ולכל מה שהוא אומר יש מקור, הוא תמיד דבריו מבוססים, כמו שגמרא אומרת, הרבי אליעזר ורבי יוחנן בן זכאי, שלא אמרו מילה אחת בלי שהיה להם מקור, בלי שלא קיבלו, כשהם קיבלו את זה מפי רבותיהם. הכל, אבא של הרב קוק כותב לו פעם מכתב, מה המקורות שלך? למה אתה לא כותב מקורות? אז הוא אמר לו שזה מקורות בעולם הקבלה, ולפעמים אנשים לא כל כך קולטים קשר. אבל תלמידים שלו עשו את העבודה הזאת, יש לו שם כמה דברים שהוא כותב, גם רב ציוד היה עושה. והוא כותב מקורות שלו על כל דבר. אותו דבר היה עם רמב״ם. גם רמב״ם אמרו, מה מקורות? הוא לא כותב מקורות בדרך כלל. אבל מי שלומד את רמב״ם בעומק יודע שכל דבר, כל מילה, הכל מבוסס. גם אצל רב ככה. ולמרות שזה
דברים נראים ככה מחודשים, הכל מבוסס. אז מה הוא אומר פה משהו? שאתם לא תמצאו את זה בהרבה מקומות שלנו, כן? במקורות של עם ישראל. הוא אומר, ישנם תלמידי חכמים, אפילו לא ישנם, על פי רוב, תלמידי חכמים הם יגיעים ועייפים ברוח. זה העניין. ומה שאמרתי לכם בפעם שעברה, זה בגלל המשפט הזה. מה זאת אומרת שהם עייפים ברוח? מה עייפות? אני חושב שזאת עייפות מחיפושים אחרי לא מחפשים, מתודעה, מהבנה, ממודעות, שמה שאתה חי זה אין סוף. זאת עובדה. אנחנו חיים אין סוף. אבל רוב האנשים לא קולטים את זה ככה. גם מי שתלמיד חכם, הוא יכול בטעות לאבד את הקשר עם מקור ההוויה, והוא מתרכז בפרט, עוד פרט ועוד פרט ועוד פרט, והוא שוכח את מה שעומד מאחורי זה. ומה שאמרנו זה שגם אתם יכולים להיות בסכנה כזאת. אבל זה מקום, אחד המקומות היחידים שאתם יכולים לראות את האמירה הזאת במקום. תלמידי חכמים לרוב יגיעים ברוח, עייפים ברוח. לכן זאת עבודה מתמדת של לא להיות עייף. לא להיות, אתם יודעים מה זה עייף? זה לא שהוא עייף כזה בא והוא נרדם, לא זה. עייף מלחפש. אני חושב שזה, כמו שחזל אומרים על לעבדי לבדלות כמובן, כן? אבל על עשיו כתוב שהוא עייף, כי עייף אנוכי. מה זה עייף? עייף מפירוש אחד מרציחות וכל זה, ועייף, יש אחד הפירושים שאומר, עייף מלחפש את קדוש ברוך הוא. הוא לא רואה הופעה אלוקית פה בעולם הזה. זה עייפות. עייף זה שאתה מאבד טריות, תפיסה, תקווה, את הזיק. באיזשהו מקום הרב אומר פה, זיק העיקרי, זה העיקר. פה בזירונים אומר את זה, באחד המאמרים שם, אני חושב ביסורים מרכיב אומר את זה. זה העיקר. ברק בעיניים. אז זה ענה על השאלה שלך? כן, בסדר. טוב, אז אנחנו ממשיכים. 5, כן? כשנשמה הומה לאור היותר בהיר, אינה מסתפקת באותו האור הנמצא מהצדק. אתם יודעים, זה דברים חזקים מאוד. זאת אומרת, כאילו, שוב, אני רק מפנה את תשומת לבכם. זה דברים כתובים, אני לא מחדש פה שום דבר, אבל תראו כמה שדבר הזה הוא יוצא דופן. אתם לא תמצאו את זה בהרבה מקומות. הרי כל הזמן, מה אומרים? מה הפתרון? יש לך בעיות? מה הפתרון? תחפש את ה... אתה יכול למצוא את האידיאלים שלך בצדק, ביצירה, בלימוד תורה. נו, הנה, יופי, לימוד תורה. ועכשיו הרב יגיד לכם, גם לימוד תורה? לא. הנה, תקשיבו. כשנשמה הומה לאור היותר בהיר, אינה מסתפקת. באותו האור,
הנמצא מהצדק גם במעשים היותר טובים, לא באותו האור הנמצא מהאמת, אפילו בלימודים היותר ברורים, ולא ביופי, אפילו בחזיונות היותר מפוארים. אז מתנווה לעולם בעיניה. היא כל כך מתרחבת בקרבה, עד שהעולם כולו, עם כל גשמיותו ורוחניותו, גם יחד, כן? עם כל גילויו, חומריים והרוחניים, נדמה לה לבי אקטה. ואווירו נשא לה מחנק. אולי נפתח קצת חלמות ונגלו את זה. זה בסדר. אם לא יהיה לכם קר, אז תפתחו גם שם. תודה רבה. תבינים, אתה אומר, נו, שלושת הדברים הכי עליונים, האמת, הצדק, היופי, תפארת, את העולם, בוא תסתכל איזה יופי שיהיה בעולם, ודברים לא סתם יופי כזה, שאתה רואה שם איזה פיל, או את הפרח, או את השמר, לא, דברים גדולים שעומדים, רוחניים שעומדים מאחורי זה, רוחניות ואמת, לימודים, תורה, הכל, הכל, הכל. זה הכל מין באקטה כזה. אתה יודע מה? באקטה זה כזה מין צריף עלוב, קטן. עולם עם כל הצדק, עם כל היופי, עם כל התורה. כאילו כל האמת, נגיד ככה. כן, תורה אומר, לא אומר. אז מה הפתרון? אז מה זה שהעולם כולו הוא מחנק, גורם לך מחנק? כי אני שמע מחפשת משהו עצום, גדול, ואתה אומר לו, אוקיי, בסדר, אז תעשה ככה, אתה... זה לא זה. הם מבקשים משהו למעלה מכוחם, משהו לעומתם, עין. ולהפוך עין ליש, אין יכולת גם ברצון לרצות שיהיה עין ליש, כאילו את זה אפילו לרצות את זה הם לא מסוגלים. על כן יחלש לפעמים כוח הרצון וכל עוז החיים באנשים אשר דרישת אלוקים היא מגמתם הפנימית. תראה על מי מדובר פה. זה לא כאילו כל מיני שם אנשים חומריים, גסים, מה שמעניין אותם זה הכסף, זה או אפילו לימודים רוחניים של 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 ההנאה הרוחנית או דברים עמוקים של לימודים וכל זה רוחניים. אומר לא, לא, הם מבקשים משהו הרבה יותר מזה. זהו. לפני שנמשיך, עוד מעט תהיה תשובה. אתם מבינים מה הבעיה פה? כאילו, מה פה? על מה הרב מדבר? בגלל זה, דרך אגב, הם עייפים למרות שהם שקועים באמת ובצדק? כן, כן. כי הם שואפים למשהו הרבה יותר גבוה? כן. הם רוצים הרבה הרבה הרבה, אבל תבינים, כשהרב אומר פה הם, זה אנחנו. זה לא... טוב, יש אנשים שהם מבקשים אלוקים. אנחנו כבר מעבר לזה, אנחנו כבר מצאנו, כן? הבעיה היא ש...
שרוב האנשים בכלל לא יודעים על מה, על מה, מה זה מדבר פה. כמו שהרב אחד שאל את התלמיד שלו, אני לא תלמיד, משרת היה לו שם אחד, אומר, תגיד לי, לפעמים נשמה כואבת לך? אומר, מה כואב? אומר, משרת גוי היה. אומר, מה כואב? אומר, נשמה, נשמה כואבת ללחמים? אומר, נשמה? לא, אף פעם לא כאבה לי נשמה, אף פעם. כשיניים כואבות לפעמים. זה דבר שאומר, טוב, יש לו, כאילו, הלוואי לי צרות שלו. אני פה צריך להשיג גנרטור לבסיס צבאי, יש לי פה בעיות כאלה, אז כאילו, הוא שואף לעין, ועין אין לו ביטוי, וצדק לא מספק אותו, והאמת היותר פנימית, והתפארת היותר מפוארת, אוקיי, בסדר. יש אנשים שיש להם צרות בחיים. זה דבר עצום, זה חייבים להבין את זה. זה, מה זה חייבים להבין? זה כמו, לא כל אחד זוכה שנשמה כואבת לו. ופה הרב אומר, בום, מה זה? מה הם מבקשים? לכן הפתרון, עכשיו אומר הרב, אז מה פותרים? איך פותרים את הצמאון לכל חי? זה השם המאמר, צמאון, צמא לך נפשי, צמאון לכל חי, איך פותרים אותו? אז הרב עונה, צריך להראות את הדרך איך נכנסים אל הטרקלין, דרך השער. השער הוא האלוקות המתגלה בעולם, בעולם בכל יופיו והדרו, בכל רוח ונשמה, בכל חי ורמז, בכל צמח ופרח, בכל גוי וממלכה, בים וגלב, בשפרירי שחק ובהדרת מאורות, בכישרונות כל שיח, ברעיונות כל סופר, בדמיונות כל משורר, בהגיונות כל חושב, בהרגשות כל מרגיש, בסערת גבורה של כל גיבור. זאת אומרת, אל תחשוב שעכשיו אז הפתרון לצמאון שלך לכל חי זה שאתה תעסוק בעולמות עליונים, בקבלות, בסודות, בדברים שהאוזן לא נשמע ועין לא ראתה וכל זה, ושם זה הפתרון לבעיה. הרב אומר הפוך, זה דברים מאוד מאוד מפתיעים. לא רק שזה אומר כל דבר, אפילו בשיחה, בשיחה, תשימו לב שהביטוי הזה, שיחה של אנשים, שתי אנשים יושבים מדברים, אם הדיבור שלהם הוא דיבור כמו שצריך, כמו שנכון, אז שם מסתתרת שכינה אלוקית. אם מה? אם זה לא כמו שנכון. אז לא. אבל פה כל. אבל הוא אומר איזה סוג. כישרונות כל שיח. כששיחה יש ביסוד כישרוני. אם זה שיח של טיפשים, אז לא. אבל כמו שגמרא אומרת שאפילו שיחה קלה של תלמידי חכמים צריכה לימוד. אז זה אחד היסודות של לימוד תורה של מהר"ל.
מהר"ל אומר שתלמידי חכמים אף פעם לא מדברים על משהו שהוא סתם דברים מהחיים. נגיד, שניים אוחזים בטלית, אז חז"ל רוצים להסביר לנו איך זה מתחלק, איך צריכים לחלק טלית. אם שניים אוחזים, אז של מי המציאה הזאת? וזה אומר אני מציתי, אז זה אומר מציתי, אז מה, איך פתרון? פתרון של הבעיה. אז מהר"ל אומר, תלמידי חכמים אף פעם לא מדברים סתם. תמיד כל דיבור שלהם הוא ברובדים כאלה של פשט, רמז, דרש, סוד. וכשהם אומרים איזשהו רעיון, בתוך הרעיון שהם מקופלים כל העולמות בבת אחת. ולכן יש ערך כל כך עצום, כל כך גדול, ללמוד את הסוגיות שהן סך הכל סוגיות טריוויאליות, פשוטות. בסדר, אז מה אתה עושה כשקורה איזשהו שם דבר, אתה מוצא את הכיכרות של נחתום. נו, בסדר, אני לא כל יום אני מוצא כיכרות של נחתום. בסדר. אבל אנשים עוסקים בזה לפעמים שבועות, יושבים, ימים, לילות, מדברים, מדברים, מתווכחים, מתווכחים, מה, מה, מה. זה מה שנקרא, אפשר להבין את זה בצורה מאוד פשטנית. דקדוקי עניות. בסדר, תן, תיבטר לו, נו, שהוא ייקח את זה. תלית. כן. לא הבנתי איך שיח לדוגמה בין שני אנשים, או מרווה יותר מלא, מערכים כמו צדק, כמו אמת. איך זה דווקא מרווה את החוסר הזה שאדם שואף אליו, שאדם מחפש אותו. כן, בדיוק, נכון, זו שאלה. פשוט, כל הנקודה, איך אתה מתייחס למציאות. אם אתה רואה פה לפניך כוס, אז מציאות בלעה אותך. אתה עבד של מציאות, היא אמרה לך משהו, היא שכנעה אותך במשהו. ואם אתה מבין שמאחורי הדבר הזה, שכל חפץ שיש בעולם הוא שער, שדרכו אתה יכול להגיע לאינסוף, לעולמות העליונים. אתה מבין שלא יעלה לדעת שזה משהו שהוא לא אינסופי, אלוקי, נשגב, גדול מאוד מאוד. אבל אני לא רואה בזה שום דבר חוץ מכוס. אוקיי, בסדר, אבל אתה רק יודע. זה רק ידיעה. גם אם אתה לא נכנס לתוך השער, עצם העובדה שאתה מתייחס אליו בתור שער, שאתה מבין שמאחורי כל אובייקט עומד עולם אינסופי, עולם אלוקי, עליון, גדול, נשגב, ואתה מודע, אתה יודע שאם אתה תיכנס, אתה תלך לשם, אתה תמצא שם אינסוף. כשאתה מסתכל על צדק, אבל צדק הכי גדול, הכי גדול שאתה יכול לחשוב, זה צדק של עולם הזה. זה צדק עולמי, עולם הזה. אז בסדר, אוקיי. איזה צדק אתה יכול להגיע? נו, בטח, כתוב נתן שם, או חוכמה, או יופי, בסדר, נו, מקסימום. ראית, איזה יופי, שמה, מה יופי? שקיעה, אתה ראית שקיעה בים שם, וואו. איזה יופי אתה כבר יכול לראות. כל מה שתראה, כל יופי שיראו לך, מקסימום אתה תגיד וואו, וואו, מה יש בסדר, פרח, לא ראיתי את זה. אתה אומר שהוא גם משנה צבעים, יופי, הוא זוהר בחושך. אוקיי, גם בסדר, עוד יותר גדול. אבל זהו,
זה הכל. אבל אם אתה מתייחס לאבן, אבל אתה מבין שזה שער, אז אתה מבין שזה שער לאינסוף. ולאן שתגיע, זה תלוי בך. עד כמה אתה מסוגל להעמיק, עד כמה אתה תשקיע חיים שלך בזה, ואם תחשבו לעצמכם באמת בכזה דבר, אם אתם מחליטים עכשיו לעשות מעין כאילו חבורה כזאת, ביחד, כולם התארגנו, ובוא נלמד משהו על כוס. ותפתחו כל מה שכתוב בתורה, ותלכו לרעיונות, ותסתכלו מה זה בגימטריה, ותראו זה מה זה מילה, כוס, וזה, זה, ובפילוסופיה וכל זה. אתם מבינים שאתם יכולים לטייל שם הרבה זמן? אתם תבינו מה זה כוס ישועות, ולמה זה, למה זה נקרא כוס ישועות, ולא חרב ישועות, או שולחן ישועות, ומה פירוש, ומה חזל שם עשו עם קסד חיברה, שהוא שבר אותה בעלות 400 זוזי, ולא... והרי המון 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 דברים יכולים לעמוד מאחורי הקוס התרמילה, ועוד ועוד. כן. אבל בסופו של דבר, כאילו, אנחנו עדיין באותה תנועה של כאילו לחפש את המעבר, וכאילו, למצוא את האובייקטיביות וזה וזה וזה. מה קורה אם משתנה, אם זה כאילו דרך העולם או לא דרך העולם? הרב מצא פה אותו דבר. כן, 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 נכון. גם שאלה טובה, נכון. אז נכון. התשובה היא כזאת, התשובה היא נמצאת אחר כך בהמשך המאמר, אבל אני כבר עכשיו אגיד לך, כדי ש... מה שרוב האנשים חיים, או כמעט כולם חיים בצורה כזאת, שהם חיים בעולם הזה, והם מאמינים בקדוש ברוך הוא. מאמינים בזה שהשם ברא את העולם, מנהיג אותו, מקיים אותו, כל רגע ורגע שכוס הזה קיים, אז השם רוצה שהוא יקיים, והוא מזיז שם אטומים שהם יהיו בדיוק בדיוק, ולא, והכל, הכל, הכל, כל זה, זה הכל מעט השם, הכל, הכל, בעולם הזה, זה הכל, השם ברא, מקיים, ויש לזה מטרה, יש לזה משמעות. זאת הסתכלות של כמעט כולם. ולכן הם עייפים ויגיעים ברוח. כי עם כל הבנה עמוקה שהכוס הזה, השם ברא אותה ויש לזה משמעות וכו', עם כל זה, זה עדיין משהו מוגבל. והוא קורא לזה בי אקטה. משהו, אוקיי, בסדר. קיים. נכון, השם לא מקיים. יופי, תודה רבה. נכון. אבל אם אנחנו נבין שזה לא מחולק ככה, שיש עולם, השם ברא אותו, והוא מנהיג אותו ורוצה אותו וכל זה, אלא שכל ההוויה כולה זה הופעה אלוקית. לא שיש הקדוש ברוך הוא בעולמות העליונים, הרוחניים, שהוא מקיים את הכוס, אלא הכוס זה אחד הגוונים של אלוקות. כשאתה מבין את זה, אז זה כבר אותו עין שנמצא מחוץ לקליטה שלנו. זה כבר לא באקטה. למה זה באקטה? כיוון שזה מוגבל. עם כל גודלו, וגם חוכמתו, וצדקותו, הוא מוגבל. והכוס לא מוגבל. לא מוגבלת, כן?
היא הופעת אין סוף. בסדר, זנה על השאלה שלך? תשאל, אם יש משהו. לא, אני אוקיי, ואז כאילו זה הופעת אין סוף, ואז מה נפקמינה? נפקמינה זה שאתה, לא יהיה ככה. כמו שאומרים שם, נפקמינה מינה לקידושי אישה, אתה מכיר את הנפקמינה הזאת, נכון? שאם אני צודק אז מקודשת, לא צודק, לא מקודשת, אז היא מקודשת, אז אני צודק, כן. אבל אם זה באמת, באמת נפקמינה רצינית, אז, אז זה כאילו שני סוגים של החיים, אני לא יודע, אני, את מבינים, אני עכשיו מדבר אתכם ואני מרגיש לא נוח לדבר, כי אני כאילו בא לספר לכם עכשיו על כל מיני חזיונות וטיולים שראית שם באיזשהו מקום, ועכשיו אתה בא ומספר, כמו שמלך כוזר שומע שם על מלך בהודו, כוזר מביא לו שם מלך בהודו. אבל תנסו לחשוב באמת לרגע, באמת תנסו באמת באמת לדמיין לעצמכם, שכשאתה מבין שכל מה שאתה עושה, כל מה שקורה לך, זה הכל קורה באלוקות, אז נפקא מינה היא שהחיים שלך יהיו אחרים. אתה חי, אתה תחל, אם, ברגע שאתה תבין את זה, אז החיים שלך עד רגע הזה, זה, אתה תספור עולם, חיים ככה, עד יום שהבנתי את זה, ומיום שהבנתי את זה. זאת אומרת, אין נפקא מינה יותר גדולה מזה. כל נפקות מינה שאתם מכירים בעולם, כן? כל נפקא מינה שתעלה בדעתכם, היא תהיה פחות משמעותית מנפקא מינה הזאת. זה פשוט חיים בעולם אחר. כן, כמו שהרב אמר פה, צריך להראות את הדרך, איך נכנסים לטרקלין. זאת, זהו הטרקלין. אנחנו לא חיים בדרך כלל בטרקלין, בגלל שאנחנו, בגלל שהעולם הזה, עולם החומר, זה לא עניין חומר, זה גם מה שנקרא עולם הזה, הוא בולע אותנו, הוא משכנע אותנו בריאליות שלו. הוא אומר לנו שזה שולחן וזה אתם, אני כך וכך, הוא נותן לנו הבנה, הסתכלות פרגמנטרית, פילודית, כאילו אנחנו אנשים מפורטים. אבל יש טרקלין. ומה הטרקלין? טרקלין זה אלוקות, חיים אלוקיים. אז מה זה? מה הכיסא הזה, מה הציק הזה פה והעיפרון, זה שער. שאם אתה מתבונן בו טוב, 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 אתה דרכו נכנס. איך, איך דרך זה, איך שער. זה כמו שאני מביא דוגמה כזאת, אני דוגמה מצלמית. יש לך צלמית במחשב. אז שם מתואר משהו שם זה נכון. ככה זה כל דבר. כל דבר בעולם הוא צלמית, שאם אתה תתבונן בו, תראו איך הרב מפרט פה את כל הדבר הזה. מקור, אנחנו חוזרים לשבע, צריך להראות את הדרך איך נכנסים אל הטרקלין, דרך שער. השער הוא האלוקות המתגלה בעולם, בעולם בכל יופיו והדרו. בכל רוח ונשמה, בכל חי ורמז. אתם חושבים שהרב כותב את זה כאילו כמו שירה כזאת, חי ורמז וזה זה? לא, הוא מתכוון. הג'וק שאתה מוצא אותו שם, ג'וק
זה השער לאלוקות. לא יצא לכם להסתכל על אני יש לי בבית מיקרוסקופ כזה, אז אם לפעמים מסתכל עם ילדים על כנף של יתוש, זה עולמות, דו לכם, זה עולמות, איך זה בנוי, מעניין, יש שם פרטי, אתם יודעים שיש להם שערות בכנפיים של זה, יש שם קריות אוויר כזה, הוא לא בנוי כזה סתם חתיכת פלסטיק כזה כמו כנף, הוא כולו עשוי קריות כאלה קטנות, וזה וזה, ויש שם בכל נקודה, יש בסדר, עולם! כל חי וכל רמז, הרב מתכוון לזה. בכל צמח ופרח, בכל גוי וממלכה, בים וגלב, בשפרירי שחק, בהדרת מאורות, המאורות. ופתאום בום, כן, מה שלא חשבנו כזה, פה הוא דיבר על טבע כזה וטבע, נכון, יש ממלכה, אבל זה עדיין כזה יותר טבע. פתאום הוא אומר, לא, גם בשיחה, גם במחשבות, רעיונות, דמיונות, בהיגיון, במתמטיקה, בחשיבה, ברגש, גם בגבורות, מעשים של גבורה, וזה, וזה. הנה, אתן לכם דוגמה. אני עכשיו באתי אליכם, הייתי בבית חולים, באדס עין כרם שם. אני סיפרתי לכם שאני נוסע כמעט כל שבת לחיילים, אז באחד השבתות הייתי שם בסיירת צנחנים, ומאוד התקשרתי שם לגדוד הזה. אז זה, ואחד הקצינים שם היה לי קשר, קצת קשר איתו, קצת יותר כזה עמוק. ולפני שבוע הוא נפצע בג'באליה, והוא בא לשם, הם היו צריכים להיכנס לאיזשהו בית, והבית היה מרוקד, והוא התפוצץ, ושם היה לובש כסדה, חגוך. כסדה ממש, כשהיה פיצוץ, אז כסדה עפה לו מהראש. אתם מבינים איזה פיצוץ זה היה? בקיצור, הוא פצוע בבית חולים שם, אז באתי לבקר אותו. ובחור צעיר, בן 27. סרן דניאל, שם משפחה שלו דניאל. ואשתו אומרת, שהוא בלילה, הוא צועק, הוא שם צועק צעקות. ומה הוא צועק? הוא צועק פקודות של מלחמה, של הסתערות על אויבים. הוא נותן שם פקודות, הוא אומר שם, אורי, אתה נכנס ימינה, תתאר, תעשה פה, והוא ממשיך לנהל את הקרב בלילה, אחרי הפיצוץ. הוא ממשיך את זה, זה גבורה, גיבור. הוא לא נכנע, הוא באמת אומר, אני רוצה לחזור, אני חוזר, וההורים שלו ישבו שם, אמרו, לא, זה בסדר, כאילו, אתה תישאר בינתיים פה, וזה, אומר, לא, מה פתאום, כן, אני חוזר. מה, פצוע קשה? מה? פצוע קשה? אני לא חושב שזה מוגדר קשה, לא. נאם, הוא כולו מלא רסיסים, וכמעט היה עיוור, ועדיין יש לו רסיסים ביד פה, ויד כאן אצלו, בקיצור, שם נסרוב, אבל אני לא חושב שזה מוגדר כקשה, זה בינוני, נחשב בינוני. לא, הוא מדבר, הכל, מתקשר, אבל גבר כזה, גיבור כזה, שהוא לא מוותר, הוא רוצה לחזור, להמשיך, ללחם עם החילות הדם האלה, כך הוא קורא לנו, נכנסו שהיו שם חילות אדם.
כאילו, זה השפה, כאילו, הלכו שם כמה חילות אדם, אז חתן שלי, הוא בפלוגה שלו, כאילו, הוא ראש הצוות שלו, אז יהיה מאוד חזק. הוא עכשיו גם שם ממשיך ללחם בעזר. אבל זה מציאותי לחיות כזה על החיים, כאילו, לראות בכל דבר שער, אפילו בקוס. זאת אומרת, יש סיבה שאנחנו לא חיים, כשאנחנו לא נבראנו בצורה כזאת, שאנחנו אוטומטית כאילו חיים בצורה הזאת, אז אולי זה לא... אולי זה אנחנו מקדימים קצת הזמן. נכון, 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 נכון. זה גם שאלה טובה, נכון. גם על זה הרב עונה. עונה מה שאתה שאלת. תכף תראו. אנחנו ממשיכים, כן? שמונה. כשאנחנו אומרים שהשם מתגלה בכל דבר בעולם, אז כל דבר, או רק בדברים ה... לא אומר כל דבר, כאילו... לא אומר כל דבר, כאילו. כל דבר. כל דבר? כל דבר. לא, אני אומר גם בדברים שכאילו אולי לעולם לא נבין איך השם מתגלה בהם. מקור שמונה, כן? האלוקות העליונה שאנו משתוקקים להגיע אליה, להיבלע בקרבה, להיאסף אל אורה, ואין אנו יכולים לבוא למידה זו של מילוי תשוקתנו, היא, כוונה פה, לומר, כן? היא, אלוקות, יורדת, כן, הגדרנו, יורדת היא בעצמה בשבילנו אל העולם ובתוכו, ואנו מוצאים אותה ומתענגים באהבתה. מוצאים מרגוע ושלום במנוחתה. זה המנוחה. על זה הוא דיבר במשפט הראשון. אי אפשר למצוא מעמד מבוסס לרוח כי אם באוויר אלוקי. הנה, פה התשובה. מנוחה. מנוחה זה לא שאתה כאילו אחרי ארוחת צהריים, סעודה שנייה כזה, בטן כבדה ואתה שותה תה חם ומזיע. אתה מנוחה. זה לא מנוחה, זה לא כזאת מנוחה. מנוחה זה משהו שהוא, זה המעמד מבוסס לרוח. כשאתה לא כמו כף הקלע, שאתה בטירוף הכלי, כמו שהרב אומר שם, יתחיל את פעולו בכל תוקף, כן? זה לא שאתה משתגע, אתה לא יודע, ואתה דואג, ואתה מאיה, ואתה מרגיש שאתה חי סתם, ואתה עייף מחיפושים הללו, והכל, ואתה לא מאמין שיום אחד אתה תמצא, ונכון, יש אנשים שגלה, כל זה. זה המיגל, יגל, יוטל, ולא ידע שלב, והכל כזה לא, וזה לא, וזה לא, אבל כשאתה מודע שאין עוד מלבדו, הכל אלוקות, אז זה נותן לך מנוחה. זאת אומרת, מה פירוש? אתה אף פעם לא תמצא את אלוקים. כל המאמצים, אתה אף פעם לא תגיע לשם. אלא יש רק דרך אחת, שאלוקות עליונה בעצמה יורדת היא לתוכנו, לחיינו, ומתגלה לפנינו. אם אתה יודע איך להבחין את זה, לראות את זה. זה מנוחה, כי כאילו אני מצליח לגעת באינסוף, כן. הפכתי עין לאש. כן, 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 נכון. שאתה מבין שאתה... שיפתי בבית השם כל ימי חיי לחזות בנועם השם. זה שאתה, וואו, שאתה פתאום מבין שאתה חי באינסוף. זה. בוא נקרא את זה שוב, שמונה, כן?
האלוקות העליונה שאנו משתוקקים להגיע אליה, לקבוע, להיבלע בקרבה, לאסף אל אורה. ואין אנו יכולים לבוא למידה זו של מילוי תשוקתנו, יורדת היא בעצמה, בשבילנו, אל העולם, ובתוכו, ואנו מוצאים אותה ומתענגים באהבתה, מוצאים מרגוע ושלום במנוחתה. עכשיו, איך היא יורדת לתוכנו? איך היא מתגלה? איך כל זה קורה? אני לא יודע. אני רוצה להגיד לכם סברה שלי למשהו שהוא דעתי ענייה. אני חושב שמה שהרב מתכוון פה, שהאלוקות, הרי מה המציאות? בוא נחשוב לרגע מה היא באמת, מה היא המציאות. המציאות היא זה ש הכל אלוקות, אין סוף, אין עוד מלבדו, כל זה. אז אנחנו קולטים את אלוקות באופן מסוים. קולטים שיש מרחק, למרות שזה אשליה. אתם מבינים שזה שיש פה מרחק בינינו, זאת אשליה. למה זה אשליה? כיוון שבאין סוף אין מרחק. נגיד אולי ככה, מה שבאסטרונומיה אנחנו יודעים, שהיה מפץ הגדול, נכון? מה שהם מספרים על מפץ הגדול. מפץ הגדול, הרי הוא התרחש לא בחלל. לא היה קיים חלל. כאילו אנשים חושבים שהיה שם איזה, יש חושך, חלל, כדור, מין כזה קוסמוס, כן? דממה ושקט וחושך. ובתוכו היה משהו, מה שנקרא במדע זה נקודה סינגולרית. והיא התפוצצה, בום! וכשהיא התפוצצה, אז ממנה נוצרו פלנטות, כוכבים, כל מיני אסטרואידים ומטאורים וכל זה, ומילו גלקסיות, כולם מילו את החלל הזה שהיה גם קודם. זאת תפיסה של רוב האנשים כשהם לומדים מדע, הם לא מבינים את זה. לפי מדע עצמו, החלל, כלומר מרחב, מרחק, לא היה קיים לפני מפץ הגדול. כל מקום שהפיצוץ התפשט הוא גם הביא לשם לדשא יש מקום? כן, לא היה מקום. אלא הכל היה בתוך הנקודה הזאת שהתפוצצה. והיא איפה היא הייתה? לא היה דבר כזה איפה? לא היה חלל. ולזה יש לנו רמז בבריאת העולם, שכתוב שהקדוש ברוך הוא עשה רקיע, רקיע בשמיים. זאת אומרת, הוא יצר חלל. קודם לא היה, נכון? רקיע. ונוצר רקיע. זה החלל. אז זה שיש כאן חלל, אנחנו לא יכולים לדמיין לעצמנו צורה אחרת, אבל מבינים שכל זה חלל, זמן, זה הכל אופן הקליטה שלנו. זה לא שבמציאות הופיע חלל, אלא אין סוף התחיל לקלוט את אין סופיותו ברובד בצורה מקוטעת, שאנחנו קוראים לזה אדם, וזה שאדם תופס את העולם בצורה מסוימת, אז זאת ההתגלות האלוקית אלינו. ככה האלוקות יורדת אלינו ובתוכנו. כן, תשימו לב את הביטוי הזה. מקור 8, כן?
האלוקות העליונה שאנו משתוקקים להגיע אליה, להיבלה בקרבה, להיאסף אל אורה, ואין אנו יכולים לבוא למידה זו של מילוי תשוקתנו, יורדת היא בעצמנו, בשבילנו, אל עולם ובתוכו. ואנו מוצאים אותה, זה העבודה שלנו, זה הקליטה שלנו, אנחנו מוצאים אותה, ואז מתענגים באהבה, מוצאים מרגוע ושלום במנוחתה. ואז בא השלב הבא, וזה כזה פתאום, כאילו זה כמו אם במוזיקה, אז זה כזה מנגינה עד עכשיו, בום, בום, ופתאום, בום, כזה כן, ולפעמים, תפקדנו בברק עליון מזיו של מעלה, מאור עליון של, שמעל כל רעיון ומחשבה. השמיים נפתחים ואנו רואים מראות אלוקיים. וזהו, ומשפט לא נגמר. באמת, בספר יש שם פשוט פס כזה. זהו. אין מילים. פשוט הפסיק את המשפט באמצע. רגע, אנחנו כבר צריכים לסיים, מה זה? אבל אנו יודעים שזה מצב הרעי לנו. הברק יחלוף, והננו יורדים לשבת עוד לא בפנים היכל, כי אם בחצרות השם. כלומר, מה שהרב פה הסביר, זה מה שאתה שאלת עכשיו, תשובה לשאלה שלך. אנחנו לא יכולים לחיות ככה כל הזמן ולראות בכל דבר, כל זה, זה נכון, אנחנו לא יכולים. זה קורה לפעמים. תפקדנו ברק מאור עליון ואנו רואים מראות אלוקים, אבל אופ, אין מה לומר פה, אבל זה לא ימשל זמן רב, ואתה לא תוכל לראות את זה הרבה זמן, ואתה שוב נזרק החוצה. ואז אתה נכנס לחצרות השם, ולא בהיכל יותר. אבל אתה היית שם, ואתה יודע מה שם. ויש אנשים כאלה, שזה, יש תלמידי חכמים גדולים, שהם יכולים לחזור לשם ולחוות את זה מתי שהם רוצים, כל רגע. נכון, הוא לא יכול כל הזמן. יש כאלה שכן, נגיד, אני מתאר לעצמי שאנשים כמו הרב קוק וזה, הם כל הזמן היו בהיכל. אפילו, או לפחות במציאות עליונות כאלה, הם חיו אחרת לגמרי. זה מאוד קשה להסביר את זה, אתם יודעים, זה מאוד, אבל... מה זה חצרות השם הרב? מה ההגדרה של חצרות השם? זה שהוא רואה מאחורי המציאות את האידאה שלה. זאת אומרת, הוא חי בעולם האידאות, כל הזמן, בלי הפסקה. נביא הוא שם, הוא פשוט לא רואה משהו אחר. הוא חי באידאות. ואנשים, תלמידי חכמים גדולים, הם יכולים להיכנס לשם מתי שרוצים כל רגע. זאת אומרת, לבקר בהיכלו. לפעמים לבקר בהיכלו. ואז אתה שוב נזרק החוצה, ואתה נמצא פה בעולם הזה, ואתה, כשאתה מבקש, אתה יכול להביא לי כוס שם, זה, אתה לא מדבר שם על כוס ישועות ודברים כאלה, אתה אומר, כן, כוס. אבל ברגע שאתה רוצה, אתה מתבונן ואתה צולל לתוך העולם הזה. זה מקור שמונה, זה משפט שמונה.
עשר כבר קרן, כן, אנחנו יוצאים החוצה. וכשתביעת ההורה באה עד הנקודה היותר גבוהה, אז מתחילת היא לשאוף שפע אור גדול ממאור הגנוז שיש בקרבה פנימה. ואז זה כבר מדרגה הבא. מי שלומד, מי שמכיר את המאמר הזה, דת אלוקים, אז הוא זוכר שם, שיש שם כמה שלבים, כן? יש משהו ש... שהרב אומר, באמת, שבהתחלה זה כל חיזיון, בין גשמי, בין רוחני, הבא להתייצב מול כל חש, מול כל משכיל, מיד הוא מעורר רגש ומחשבה כפולה, אחת שהיא שתיים, מצד עצם החיזיון, מצד התארה ומתייחסים אליו באותם הדברים. מובן הדבר שהעיקר, הערך של חיזיון, תלוי בעצם עניינו וכולי. כן, זה מדרגה ראשונה, זה מפגש, זה שאתה מחלק, יש שם חיזיון ותארים של חיזיון. החלוקה הזאת, זה שלב ראשון. ואחר כך יש שם שלב הבא, כשהנשמה מתרוממת מעל השטח הנמוך, היא כבר מבחנת שעיקר שיחה ושיגה יהיה בעיקר החיזיון, ובזה היא מסירה מעליה את תימהון והבובייה, ואם לרגלי דבר זר. כי אין כאן יותר דבר זר, כי אם היא עסוקה בחלקים מחלקי הווייתה. זאת אומרת, זאת הנקודה שעכשיו הוא מדבר. כן. יש שם חמש מדרגות. אבל פה זה לא הסלב החמישי שהוא מרגיש שכאילו האלוקות, שהוא בעצם האלוקות, לא? נכון. זה בעצם לראות כל השאר, לא? שזה בעצם יותר מדי. פחות מדי. לא, אני חושב שזה קצת אחרת. להיות בהיכל זה להיות בחמישי. לא, היכל זה רק מבט שאתה מודע, שמציאות שאתה פוגש בה, יש בה משהו אחר. כן? שזה משהו, מציאות אחרת. עכשיו, שם, בהיכל, יש עוד מדרגות. יש חדרים פנימיים יותר, ועוד ועוד. אז זה משפט 11. כי אנחנו כבר צריכים לסיים, אבל פשוט שתדעו, שזה כבר מדרגה אחרת. יש שם מראות אלוקיים, ואתה נזרק לתוך החצרות השם, אבל אתה יודע שיש מראות אלוקיים, ויש מדרגה הבאה. ומה עם מדרגה הבאה? את זה אנחנו נלמד בלי נדר פעם הבאה.